Shavua Tov, et on continue avec un shiur de Bitachon Bashem, Chovot Alevavot. Et אני רוצה לספר לכם משהו, je vais raconter une petite chose, une petite anecdote שקרה לי עכשיו, qui vient de m'arriver. יש לנו מקרר, on a un frigidaire, והשתבח שמו לעד, התקלקל. Le frigidaire il a arrêté de marcher. אז זה ממש לא הזמן. C'est vraiment pas le moment que le frigidaire il s'arrête de marcher. לך תקנה ואשתה maintenant, מי רוצה לקנות עכשיו? qui veut acheter un nouveau frigidaire maintenant? אין לזה, אין, אתה לא רוצה, tu veux pas, אין לך ראש לזה אפילו, t'as même pas ça dans la tête. טוב, אשתי אמרה לי, הוא הפסיק לעבוד, il a arrêté de travailler, il a arrêté de marcher. אז אמרתי, טוב, מה נעשה? חייב למצוא משהו אחר, on est obligé de trouver autre chose. אז ככה השארתי את זה במהלך היום, j'ai laissé ça pendant la journée. ואז לפני מספר דקות, il y a quelques minutes, אמרתי בוא נראה, אולי אני אפתח את המנוע, j'ouvre le moteur, אולי זה החיבורים, peut-être que c'est juste le contact, אולי יש איזה משהו לגעת, il faut toucher quelque chose וזה יעבוד, ça va marcher. איך שאני מתקרב למקרר, je m'approche du frigidaire, אני לוקח אותו, je le prends, לוקח איזה מברגה, je prends une genre de visseuse, des visseuses, ואני מתחיל לעבוד, je commence à travailler, כדי להוריד את המכסה pour enlever tout le plastique qui cache le moteur, איפה שיש את המנוע, יש את הפלסטיק, אז אני מוריד את זה, j'enlève ça, ופתאום אני רואה מדבקה, je vois une מדבקה, donc une autocollante, ששם כתוב, לא לגעת גז מסוכן, un gaz très dangereux, ne pas toucher, להתקשר לטכנאי, appeler un technicien במקרה של תקלה, dans un cas de problème. אמרתי בוא עלי, עכשיו גם זה חסר, חס ושלום il manque plus que ça, אז אני לא אגע, je touche pas, אני פשוט, אז הורדתי בורג אחד, j'ai enlevé une vis, התחלתי להוריד, j'ai commencé à enlever, j'ai vu la מדבקה, ראיתי את המדבקה, אמרתי השתבח שמו לעד, החזרתי את זה, j'ai remis. איך שאני קם, dès que je me lève, פתאום אני נשמע, המקרר חזר לעבוד, le frigidaire il s'est remis à marcher. ואז הבנתי, j'ai compris, כל פעם שאנחנו אומרים בשיעור, השבוע כמו dit dans le cours, שההשתדלות והתוצאה הם שתי דברים נפרדים. L'effort qu'on va faire et le résultat sont deux choses qui n'ont rien à voir. למרות שהשם רוצה שתעשה השתדלות, Dieu veut que tu fasses un effort כדי שזה יעבוד, pour que ça marche. אז גם כשאתה הולך לעבודה, אמרנו, on a dit tu vas au travail, אתה הולך לעבודה, אתה עושה השתדלות, tu fais un effort. התוצאה בידיים של השם, le résultat il est dans la main de Dieu. אבל לפעמים חושבים, בגלל שעושים הרבה, des fois on pense, parce qu'on fait beaucoup, שזה בא מהעבודה שלנו, c'est venu de notre propre travail. זה שהשם רוצה שתלך, ça que Dieu il veut que tu ailles travailler, זה רק כדי למלא את הכלי pour remplir l'ustensile. ואז אני ראיתי, הנה השתבח שמו לעד, exactement, הקדוש ברוך הוא מראה לך, Dieu il te montre dans un cas comme ça, במקרה כזה, ההשתדלות שלך, ton effort, לא קשור לתוצאה, n'a rien à voir avec le résultat. מה עשיתי, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai enlevé une vis, j'ai remis une vis, מפחד, tellement j'ai eu peur, כל כך פחדתי, החזרתי את הבורג, ואז חזר לעבוד, il a recommencé à travailler. אז אנחנו מבינים שזה ככה כל הזמן, que c'est tout le temps comme ça. גם כשאתה הולך לעבודה, même quand tu vas travailler, גם לא משנה מה אתה עושה בחיים, ce que tu fais dans la vie, הכל זה השתדלויות קטנות, c'est des petits efforts. והשם עושה את השאר, et Dieu il fait le reste. זה שאתה חושב שזה אתה, ça que tu crois que ça est toi, bon, il manque de la התבוננות, חסר להתבונן, il manque le fait de pouvoir comprendre, réfléchir sur la chose qui s'est passée. אז פה במקרה כזה אין אפשרות אחרת, il n'y a pas d'autre possibilité להגיד להשם תודה, de dire à Dieu merci. זה רואים שלא עשית כלום, on voit que t'as rien fait, ובכל זאת זה חזר לעבוד. אז זה היה סתם כדי להתחיל את השיעור, c'était pour commencer le שיעור, ואנחנו ממשיכים. אז אמרנו ככה, שהבן אדם שהוא בוטח בשם, הוא צריך לדעת אצלו כמה דברים, il doit savoir plusieurs choses. את הדברים שאמרנו, אנחנו נעשה סיכום מחר בעזרת השם של כל הדברים, on va faire un résumé demain de tout ce qu'on a dit, אבל בינתיים אנחנו ממשיכים, on va continuer. התנאי החמישי הוא שיאמין שאף אחד מהברואים אין בידו לא להועיל לו ולא להזיק לו. Ça tu dois comprendre. אם אתה חי עם זה, si tu vis avec ça, שאף אחד בעולם, personne dans le monde, לא יכול להזיק לך, peut te faire du mal. לא יכול לעשות לך טובה, ne peut te faire du bien, אם השם לא החליט, si Dieu l'a pas décidé. זה אומר מה? לפעמים אתה מקבל איזה
הודעה בבוקר, tu reçois un message le matin, ומישהו אומר לך, תיזהר אם אתה לא עושה ככה, תיזהר ממני, fais attention à moi, tu me connais pas, tu me connais si, תראה מי אני, tu veux te montrer qui je suis. והבן אדם מתחיל לדאוג, il commence à avoir peur, il dit oh, sur qui je suis tombé, j'aurais jamais dû faire affaire avec telle personne, למה עבדתי עם הבן אדם הזה, ולמה התעסקתי עם הבן אדם הזה, pourquoi j'ai commencé à travailler avec cette personne là בכלל. ואז אם אתה מאמין שאי אפשר להזיק לך או להועיל לך בלי רצונו יתברך, si tu sais que personne ne peut te faire du mal et personne ne peut te faire du bien sans que Dieu a décidé juste avant, אז אתה מבין שאין לך ממה לדאוג, tu comprends que tu n'as pas de quoi t'inquiéter. השתבח שם הולד, אני אספר לכם סיפור. הרב שלי אז פעם סיפר לי, מוריו il m'avait raconté, שהוא נכנס לאיזה תחנת דלק, il est rentré dans une pompe à essence, והגיע בן אדם, ככה לא יודע מה היה שם, je sais pas ce qui s'est passé vraiment là-bas, הרב לקח לו את המקום, le rave il lui a pris sa place, ou המתין, lui il attendait, ou l'aura auto, il ne l'a pas vu, הרב לקח את המקום, il a pris la place dans la pompe à essence, ושם את הזה של הדלק, il a mis dans le truc il a commencé à remplir son essence, ואז הבן אדם, פתאום הוא רואה בן אדם יוצא, מתפרץ, un type il arrive, il hurle, ואתם החרדים vous les religieux, והוא אומר לו מחילה, לא ראיתי אותך, je t'ai pas vu, je crois que t'attendais de l'autre côté, חשבתי שאתה מחכה לצד השני, וכולי וכולי, התחילו להתווכח, ההוא היה חולה נפש, il était complètement déglingué, התחיל לריב איתו, il a commencé à s'énerver avec lui, מה עשה? qu'est-ce qu'il a fait? לקח, היה דלי שמה, il y avait un seau, דלי מלא דלק, un seau plein d'essence. לא יודע מי מילא את זה, je sais pas qui c'est qui a rempli ça, qui a laissé ça là-bas, אבל מהעצבים, des nerfs, הוא לקח את זה, il a pris ça והוא רצה לזרוק על הרב, il a voulu jeter ça sur le רב. הרב באותו רגע מבין שזהו, הוא הולך לבית רפואה, il va aller à l'hôpital, אז הוא סוגר את העיניים, il ferme les yeux, ובראש שלו הוא אומר, אין עוד מלבדו. Il n'y a rien par הקדוש ברוך הוא. שום דבר לא יכול לקרות, rien ne peut se passer, בלי רצונו יתברך, sans la volonté de Dieu. פתאום הוא פותח, כאילו הוא מחכה, שיקרה משהו, הוא סגר את העיניים, il a fermé les yeux, il attend qu'il y a quelque chose qui se passe, ומה הוא רואה? הוא לא רואה כלום, הוא שומע, c'est pas qu'il voit quelque chose, il entend. פתאום הוא שומע צרחות, il entend le type hurler, ומה מתברר, qu'est-ce qui s'est passé? ברגע שהוא זרק, quand le type il a envoyé le seau, לא יודע מה קרה, ce qui s'est passé, הדלי סתובב, le seau il s'est retourné, והכל נפל עליו, tout est tombé sur lui, והבן אדם מצא את עצמו, גם מתעצבן, גם הדלק נופל עליו, l'essence tombe sur lui, והוא צורח, וזה שורף לו, et ça le brûle, et ça aussi. הרב מסתכל, le רב il regarde ça, il dit שתבח שם הולד, מסיים לתדלק, il finit, tac, ואמר, ביי להתראות, עד שבאו מד"א, ils sont venus les ambulances, וכולי וכולי, סיפור טיפשי, une histoire complètement stupide, chez le Ben Adam, chez Ratza, à l'arrivée Michou, une personne qui a voulu se battre contre quelqu'un, mais bah sauf à kol itapech alav, tout s'est transformé, tout est retombé sur lui. La même s'appelle את זה, כי אי אפשר להזיק לך ולהועיל לך בלי רצונו יתברך. בן אדם כזה, הוא חי חיים טובים. ואז הוא אומר, לא לעצמו ולא לאחרים, כי אם ברשות הבורא יתברך, ניקח דוגמה מעבד שיש לו כמה אדונים, pour le maintenant il va donner un exemple, c'est quoi l'exemple? אם בן אדם יש לו כמה אדונים, עבד, donc un esclave, s'il a plusieurs maîtres, אם כל אחד מהם יכול להועיל לו במידה שווה, אז אי אפשר לא לפתוח רק על אחד מהם, מפני שהוא מצפה להפיק תועלת מכל אחד מהם, אלא עליו לפתוח על כולם בשווה. אם נגיד עבד, si maintenant un esclave, יש לו כמה אדונים, il a plusieurs maîtres. וכל אחד מהאדונים האלה, chacun de ces maîtres-là, יכול לעזור לו באותה מידה. Il peut l'aider de la même manière. אז הוא לא יוכל לפתוח על בן אדם אחד. Il ne pourra pas avoir confiance et mettre toute sa émouna dans une personne. הוא יודע שיש לו עכשיו פאנל של כמה אנשים, il a un panel de plusieurs personnes, כמה אנשים, איזה 10 אנשים, שהם יכולים לעזור לו באותה מידה, qui peuvent l'aider de la même manière. אז אם אחד האדונים יכול להביא לו תועלת שיותר גדולה משאר האדונים, אז הוא בוטח על אותו האדון בהתאם ליכולת שלו. Par contre, si on a un d'entre eux שיכול לעזור יותר, qui peut plus aider, הוא צריך 1,000 שקל, il a besoin de 1,000 שקל.
les koulam, yesh arshav, 1000 shekel bakis. Tout le monde a 1000 shekels dans la poche. אז הוא יכול לפנות לכולם, il peut aller voir tout le monde. אבל אם הוא יודע שאצל מישהו יש 20,000, il y a 20 000 dans la poche, אז הוא מתחיל לפתוח בו, il commence à avoir plus confiance en lui, הוא מתחיל כבר, הוא מקווה, il a de l'espoir chez où יעזור יותר, que c'est lui qui va plus aider que les autres. אף על פי שהוא בוטח גם על אחרים. Donc maintenant, sa confiance elle va être divisée en plusieurs parties. הביטחון שלו כלפי אנשים envers les gens, elle va être divisée en plusieurs. lui 10%, lui 10%, אולי הוא 20%, אולי הוא 10%, אז הוא יעשה במחשבה שלו dans sa tête, כמה אחוזים כל אחד יכול לעזור, combien de pourcentage chacun peut l'aider. אבל אם אף אחד מהם לא יכול להועיל ולהזיק לו רק האדון אחד בלבד, אז הוא מוכרח לפתוח עליו לבדו מפני שהוא לא מצפה להפיק תועלת מאחרים. Par contre, si je te dis שב10 אנשים האלה, dans 10 ces 10 personnes là, לאף אחד אין שקל, personne n'a un shekel, חוץ מאחד. Il y en a un שבכיס שלו יש 100,000 שקל, il y a 1000 שקל. אז אתה תעשה ככה 0, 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 100%, 100%. אז אני לא מנסה אצלם, j'essaye même pas d'aller voir ces personnes-là. אני הולך ישר למקור, je vais directement à la source, למי שיכול לעזור, à celui qui peut aider. וכן הוא גם בנוגע לביטחון בשם. C'est exactement pareil dans la confiance en Dieu. כאשר ירגיש האדם שאף אחד מהנבראים לא יכול להועיל ולהזיק לו רק ברשות הבורא יתברך, הוא יחדל לפחד מהם ולקוות לעזרתם, והוא יפתח רק על בורא לבדו. Quand tu vas arriver cette conscience là, שכל האנשים בעולם, que tous les personnes au monde, זה אף אחד לא יכול לעזור, personne ne peut t'aider, חוץ מאדון אחד, à part un maître, שהוא הקדוש ברוך הוא, que c'est Dieu, מלך העולם, le maître du monde, כן? מלך מלכי המלכים, le roi des rois. אז פתאום הביטחון שלך בכל מה שקשור לעולם, ta confiance dans tout ce qui est en rapport avec le monde, yored, descend. והביטחון שלך בהקדוש ברוך הוא, ta confiance en Dieu, גודל, elle grandit. אבל זה תלוי באם אתה מבין את זה או לא. Ça dépend, est-ce que tu comprends ça ou pas. וכמו שאמרנו אתמול, comme on a dit hier, לא רק שאתה מבין את זה או לא, pas seulement que tu comprends ou pas, אם יש לך דעת בזה או לא. Est-ce que tu as la connaissance de la chose ou pas? מה זה אמרנו הדעת, c'est quoi la connaissance? האם אתה חי עם זה או לא? Est-ce que tu vis avec cette chose-là ou pas? ואז אומר, כמו שנאמר, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. N'ayez pas confiance dans les gens qui sont riches, qui donnent. Pourquoi? Parce que בבן אדם שאין לו תשועה. Pour une personne qui n'a même pas de possibilité de se libérer lui-même. אז הוא אומר לך, מה אתה בוטח בבן אדם שיכול לעזור לך, אבל בעצמו, אם קורה חס ושלום משהו, הוא צריך את עזרה של הקדוש ברוך הוא כדי לצאת מהבעיות שלו. Même si un riche, il lui arrive des choses, il a besoin de Dieu pour sortir de ses soucis. אז הוא אומר לך, למה אתה לא הולך למקור? Pourquoi tu vas pas à la source? Pourquoi tu vas pas... On parle pas de la השתדלות, אנחנו לא מדברים על ההשתדלות, on parle pas de l'effort. זה שאתה צריך לעשות את ההשתדלויות, que tu dois faire tes efforts, comme on a dit, comme au début du שיעור, בתחילת השיעור, לעשות, יאללה, אתה משחק את המשחק, tu joues le jeu. זה לא אומר שזה נוגד, ça vient contredire, עצם זה, le fait שבלב, dans ton cœur, מי יכול לעזור לך? qui peut t'aider? רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. C'est que Dieu lui-même qui peut t'aider. אף אחד אחר, personne ne peut t'aider. ואז זה אומר, שגם אם הוא מושיע אין לייחס את הישועה לא, אלא לבורא יתברך שהושיע על ידו. Et même si ce type là qui est riche, il t'a aidé, même בן אדם הזה עזר לך, כן? הוא לא עזר לך ממנו, il t'a pas aidé de lui, הוא עזר לך כי השם נתן לו לעזור לך. Il t'a aidé parce que Dieu lui a donné la possibilité de t'aider, ולא רק נתן לו את האפשרות לעזור לך. השם החליט, Dieu a décidé שזה יעבור דרכו, que ça va passer par lui. אז מה אתה בוטח באנשים? Pourquoi ta confiance dans ces personnes-là? אז הם יודעים, אז בגלל זה, מצד הכרת הטוב, par le fait qu'on doit être reconnaissant, אז אתה אומר לבן אדם תודה, merci. אבל לא לשכוח כשאתה אומר תודה, ne pas oublier que quand tu dis merci, זה להגיד תודה שהשם בחר בך, dire merci à Dieu, que Dieu t'a choisi, כדי להיות הצינור pour être le conduit, שיביא לי ישועה, qui va m'emmener une délivrance ou une aide. אבל אני יודע שזה בורא עולם, je sais que c'est Dieu. בראש שלי זה רק בורא עולם, dans ma tête c'est que Dieu. ככה צריך לחיות, c'est comme ça qu'on doit vivre.
התנאי השישי הוא שידע ויכיר את הטוב הרב שהאלוקים מיטיב לאדם ושהאלוקים התחיל להיטיב לאדם הרבה חסדים טובות. Et ça, une sixième chose qu'il dit, עכשיו שהבנת את זה, maintenant que tu as compris ça, זה לא מספיק, ça ne suffit pas. אתה צריך להבין שהקדוש ברוך הוא עושה לך טוב רב, un grand bienfait. מתחילת הבריאה שלך, depuis que tu es né, ושאלוקים התחיל להטיב לאדם בהרבה חסדים טובות, לא מפני שהיה ראוי לכך, ולא מפני שהיה להשם צורר בזה. Dieu, il n'avait pas besoin de t'aider forcément. Dieu, il t'a donné même quand tu ne méritais pas, הוא נתן לך גם כשלא מגיע לך, נכון? אלא בתוך נדבה וטובה וחסד, כמו שביארנו לאל, בשאר הבחינה, וכמו שאמר דוד המלך, עליו השלום, רבות עשית, comme דוד המלך il a dit dans ses תהילים, il a dit רבות עשית נפלאות, רבות עשית לנו, נכון? כל מה שעשית בשבילנו, tout ce que tu as fait pour nous, אין ארוך אליך, אין לדמות לך כל גואל ומושיע. אגידה ודברה, אם ארצה להגיד את נפלאותיו, לא אוכל. דוד המלך dit, si je dois commencer maintenant à dire merci sur tout ce que tu fais, אם אני צריך להגיד תודה על כל מה שאתה עושה איתנו מתחילת הבריאה, depuis le début de la création du monde, עד עכשיו, אין לי מספיק מילים, j'ai pas assez de mots, כמו שאנחנו מבינים עכשיו, comme on comprend maintenant, שנים רבות, des années, יצאנו ברחוב, on est sorti dans la rue, נשמנו, on a respiré, בלי שום מסכה, sans aucun masque. נשמנו בחוץ, אוויר, un petit peu de vent, קצת היה בריזה, il y avait une petite brise comme ça, איזה כיף, quel kiff. ושנים רבות, des années. ניקח דוגמה של בן אדם שהגיע לגיל 30, on va prendre l'exemple de quelqu'un qui est arrivé à l'âge de 30 ans, מגיל 0, depuis 0. עד היום, jusqu'à aujourd'hui, 30 שנה, 30 ans. 24 שעות ביממה, 24 heures par jour, כן? תעשו את החישוב של כמה זה יוצא בדקות, כמה זה sort en minutes, וכמה זה יוצא בשניות, כמה זה sort en secondes. כל השניות האלה, toutes ces secondes là, זה על אוטומט, c'est devenu un automatisme. האם באמת חשבנו, est-ce qu'on a ressenti, תודה להשם, merci הקדוש ברוך הוא על כל הטובה שאתה עושה איתנו, avec tout le bon que tu fais pour nous, גם כשלא מגיע לנו, même quand on mérite pas, אתה נותן לנו נשימה, tu nous donnes de respirer, אתה נותן לנו נשמה, tu nous donnes une âme, אתה נותן לנו לחיות, tu nous donnes de vivre. אני מדבר רק על האוויר עכשיו, je parle juste sur l'air, mais il y a plein d'autres choses, לשמוע, לראות, entendre, voir, לדבר, parler, להריח, sentir, כל המערכת בפנים, tout le système à l'intérieur. Disons, אני לא נכנס, je rentre pas. Les globules rouges, blanches, vertes, je sais pas. כל מה שיש בתוך הגוף, tout ce qu'il y a dans le corps. אנחנו רואים שאנחנו, פתאום, דוד המלך, אני לא יכול לדעת. דוד המלך, il nous dit, je peux pas dire, j'ai pas assez de mots, אין לי מספיק מילים. אז הוא אומר, אם אתה חי עם זה, רבות עשית אתה השם אלוקיי ונפלאותיך ומחשבותיך אלינו, אין ארוך אליך גידה ודברה עצמו מספר. je peux pas parler de tout ce que tu fais avec nous. אז הוא אומר לך, אם עכשיו אתה מבין, si tu comprends, שהקדוש ברוך הוא עושה לך טובות, il te fait des bontés, ואוהב אותך, ייתן, והוא נותן לך, il te donne, כל כך הרבה, tellement, והוא היחיד שהוא יכול לעשות את זה, c'est le seul qui peut faire ça. כן, היום הבן אדם שרוצה לנשום בצורה רגילה, un homme qui veut respirer d'une manière normale, או שהוא צריך ללכת לחלל והוא doit aller dans l'espace, או שצריך ללכת מתחת לים בצוללת, ou il doit aller dans un sous-marin. אז פתאום אנחנו שמים לב, d'un coup on fait attention, ברוך השם, כקדוש ברוך הוא, il nous donne tout le temps. השם נותן לנו תמיד. אז הוא אומר, אם אתה מבין את זה, tu comprends ça. שהשם נותן, que Dieu donne. שהשם אוהב, que Dieu l'aime. שהשם גם הוא הכוח שאם אפשר להזיק לך או להועיל לך ou לעזור לך, c'est lui qui est la force de pouvoir décider est-ce qu'on va t'aider ou on va pas t'aider, ou est-ce que quelqu'un va pouvoir te faire un dommage ou pas te faire un dommage. À cause de Hashem, tout ça c'est dans la main de Dieu. As bitroncha, ta confiance en Dieu, tuchal liot yoter shlema, elle pourra être beaucoup plus complète. Comme Adon, avec mon Eved, comme un maître avec son servant. שאם העבד יודע שאין צורך ללכת לראות אנשים אחרים, il n'y a pas de besoin d'aller voir d'autres personnes, כי הפתרון הוא אצל אחד, parce que la solution est chez un,
Azata, Mevin, et Tzedakadosh Baruch Hu, שזה על אחת כמה וכמה, tu comprends que chez Dieu c'est à plus forte raison. Chez En Sorech, la'lechet leishtagia, il n'y a pas besoin d'aller devenir fou et d'aller chercher à droite et d'aller chercher midi à 14h. À Pitaron, et Tzedakadosh Baruch Hu, la solution elle est chez Dieu. Az Bezrat Hashem, chez Niske, les Trazek de Bitachon d'Hashem.